time. One. Matara yata. Target launched. Target engaged. Matara usnuda. Target successfully intercepted. Apalat laser butsa. Laser interception in progress. Matara usnuda. Successfully intercepted. לפני כמה שבועות הכרזנו על צעד דרמטי, הוצאה לפועל של הזמנת ענק לפיתוח וייצור מערכת הגנה בלייזר. היום הצעד הזה הופך להישג בינלאומי. הפעם הראשונה אי פעם, מערכת לייזר רב עוצמה, מפיתוח כחול לבן, מיירטת מטרות בטווח של קילומטרים. תוכנית הלייזר מובלת על ידי מפת מזה שנים רבות, ופריצת הדרך הטכנולוגית הוכחה בדיוק בעת בו מתעצמת הדרישה המבצעית למערכות לייזר שתהווה חלק בלתי נפרד ממערך הגנה הרב שכבתי של מדינת ישראל. ההצלחה בסדרת הניסויים הנוכחית היא הגשמת חזון טכנולוגי ומהווה הישג ברמה העולמית, וזאת בזכות תעוזה, יצירתיות, חדשנות והבנה מקצועית הטמונים בתהליכי המחקר והפיתוח במפת. הצלחנו ליירט מגוון איומים מסוגים שונים, פצמרים, רקטות, מלטים ועוד הרבה איומים אחרים. השימוש בלייזר הינו שובר שוויון שיהווה נדבך משמעותי משלים ליכולות ההגנה האווירית של מדינת ישראל. היירוט בלייזר החשמלי פשוט לתפעול, בעל מחסנית שלא נגמרת ועלות יירוט נמוכה. משרד הביטחון יצא לפרויקט השלמת פיתוח והצטיידות ראשונית לעוטף עזה ויישובי הדרום, ונמשיך לפתח יכולות מתקדמות לרבות הלייזר האווירי. סדרת הניסויים הוכיחה את היכולות הייחודיות של מערכת הלייזר אשר פותחה ברפאל ליירוט מגוון רחב של איומים בהתאם לדרישות ולציפיות משרד הביטחון. רפאל מודה למשרד הביטחון על האמון ועל הובלת מהלך חשוב זה, ורואה בתוכנית אסטרטגית זו סנונית ראשונה של מערכות נשק אנרגיה ואבן דרך משמעותית לשדרוג יכולות מערך ההגנה האווירית של מדינת ישראל.